היי שלום, אני מוסטפא מגדי ואני אדבר איתכם היום בנושא הכי מעניין לכל מי שרוצה ללמוד עברית ולכל מי שכבר לומד עברית, שירות הלקוחות. ידוע לכולם שכל מי שרוצה ללמוד עברית רוצה לעבוד בתחום שירות הלקוחות, ולכן אני אסביר לכם היום איך אתה מתחיל שיחה עם לקוח, איך אתה מתקדם במהלך השיחה. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שאתה חייב להגיד במהלך השיחה או כשאתה מתחיל את השיחה, להציג קודם את עצמך. לדוגמה, היי שלום, מדבר מוסטפא. אחרי שהצגת את עצמך, אתה חייב לדעת עם מי אתה מדבר, ולכן אתה שואל את הלקוח, איך קוראים לך, מה השם שלך, עם מי אני מדבר, שאלות כאלה. כמובן שהלקוח יענה לך ויגיד לך לדוגמה, שמי דוד, או מדבר דוד. אחרי שתדע את השם של הלקוח, מה אתה חייב להגיד לו? נעים להכיר. לאחר מכן אתה מתחיל את השאלה השנייה במהלך השיחה. והשאלה השנייה זאת השאלה הכי חשובה בתחום שירות הלקוחות. אם אתה כבר יודע מה השאלה השנייה שאתה חייב להגיד ללקוח, אז תרשום אותה בתשובות. אם אתה לא יודע, אז תחכה לסרטון הבא ואנחנו נדבר על זה ביחד. אני מקווה שנהניתם מהסרטון הזה. אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, תחכו לעוד סרטונים שקשורים לשפה העברית. בהצלחה, להתראות. שלום.